שלום, בנים, בנות, תלמידים, תלמידות, מעניין לדעת מתמטיקה. שימו לב, מספרים, 1, 3, 8, 120, מספרים. אבל יש פה איזשהו קשר? יש איזשהו פה כלל, אני לא יודע מה. Okay, מה מעניין פה? זה ממש. מעניין לדעת, נו אז מה, כן, 1, 3, 8, 120. שימו לב מה אני אעשה. מכפיל 1 ל-3. 1 כפול 8. בסדר, אני רושם ככה. 1 כפול 120. אוקיי. פה 3, פה 8, פה 120 כמובן. אחר כך 3 כפול 8. 24. 3. כפול 120, 360, 8 כפול 120, כמה זה יוצא? 960, נכון? נכון. קיבלתי. אהה, מה מעניין פה? הנה, יש פה משהו. ממש יש פה משהו. שימו לב. אני רושם פה מספר שיותר גדול באחד מהכפל. תשע. כמה פה? 121. כמה פה? 25. כמה פה? 361. כמה פה? 961. ומה מיוחד במספרים האלה? מה זה 4? 4 זה 2 בשנייה. מה זה 9? זה 3 בשנייה. מה זה 121? זה 11 בשנייה. מה זה 25? 5 בשנייה. מה זה 361? זה 19 בשנייה. מה זה 961? זה 31 בשנייה. נכון, יפה? זה פשוט תענוג לראות את זה. איזה יופי. ועכשיו שאלה. להוסיף מספר חמישי לסדרה הזאת. שאם אני מכפיל את זה, נכון? אני תמיד מקבל את מה? מספר שאם אני מוסיף אחד, אני מקבל מספר שאפשר לקחת ממנו שורש. כמו שאנחנו עשינו פה. הנה, קיבלתי 8, מוסיף אחד. אז אפשר לקחת שורש. מכפיל זה לזה, מוסיף אחד. בבקשה, אפשר לקחת מ-121 שורש. אז מה מספר החמישי? זאת השאלה. אפשר לעצור סרטון ולהתחיל לחשוב. הרמז, הרמז, שורש מ-1, 1. עוצרים סרטון, מתחילים לחשוב, איזה מספר יש להוסיף? ועכשיו אנחנו מגיעים לתשובה. רושם. אפס! אפס! הכול! מה שאנחנו כפלים באפס, מוסיפים אחד, אנחנו מקבלים אחד, שורש מאחד, זה אחד. איזה יופי, חבר'ה. אפס זה לא סתם אפס. זה מספר ענק. ענק. אוקיי, יש הבדל. נכון? בין מה? בין 10 שקל. אני מוסיף רק אפס אחד. וואו, כבר 100. 100 שקל, מוסיף אפס אחד. כבר 1,000, זאת אומרת 0, זה מספר ענק, זה לא סתם.
אנחנו אומרים 0, 0, 0. 0 זה גם כן מספר, זה מה שאני בעצם רציתי להגיד. מבחינתי זה מעניין לדעת. מעניין לדעת כל מיני דברים בערוץ הכי טוב בולם, ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשמים לערוץ שלי, אני אבקש להירשם, וכמובן לא שוכחים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב ולהתראות.